כאן זה איזה יום חג לירושלים, באמת. אני רואה כאן כרגע מאות, וזה יהיה אלפי נערים ונערות, צעירים וצעירות, וגם מבוגרים ומבוגרות שפוקדים את ירושלים, באים להגיד לחמאס, אנחנו בעלי הבית על ירושלים. הייתי רוצה לראות כאן, חסר לי מאוד, את נפתלי בנט, את הילד שקד. הם כאן צעדו לצידי במשך שנים רבות, פתאום נעלמו מכאן, אבל אנחנו באים לחמאס ואומרים, אנחנו הריבונים בירושלים, הריבונות היא שלנו, לא נכנעים לתכתיבים שלנו. יש בכל זאת חששות לגבי היום הזה? החששות היחידים זה שמשטרת ישראל לא תעשה את העבודה, וכרגע, בזמן שאנחנו מדברים, יש בלוני תבערה בדרום. אני הייתי מצפה מנפתלי בנט, שלא פעם ולא פעמיים אמר שדין בלון תבערה כדין הטיל, להגיב בדרום. אני מצפה כאן אם יהיו התפרעויות שיגיבו. זה הדרישה שלנו מהמשטרה. והעובדה שהממשלה הזו אישרה את הדבר הזה, שמענו את השר לביטחון פנים אומר חד משמעית שישראלים צריכים לקבל את הזכות לצעוד בדגלים בירושלים, זה הפתיע אותך? אתה יודע, עוד מעט הייתי מתרגש, וואו, מותר לנו לצעוד בירושלים. הדרישות שלי מהממשלה הן דרישות הרבה יותר מהותיות. ואגב, ממשלה, בזמן שאנחנו מדברים כאן, מנסור עבאס, חבר בממשלה, מישהו שהוא הבסיס של הממשלה הזאת, מדבר כאן על פרובוקציה, מדבר כאן על זה שיהודים צועדים, זה פרובוקציה. הייתי מצפה מראש הממשלה שיקרא אותו לסדר, אבל הוא לא יקרא אותו לסדר כי הוא תלוי בו, כי הוא עובד אצלו. וככה נראית הממשלה הזאת, ממשלת מנסור עבאס. העובדה שיש מתווה, שיש מקומות שמותר ללכת בהם, אסור ללכת בהם. בעיניי זה חרפה. בעיניי זו פגיעה בחופש הביטוי, זו צנזורה. אני לא הולך להתעמת עם שוטרים, אבל אני כן אומר ביום הזה שזה חמור מאוד שמגבילים יהודים בירושלים, ועדיין אף אחד לא יקלקל לנו את השמחה כאן. אנחנו כאן כדי להגיד לחמאס, זה שלנו.